האזנה מודרכת. האזנה מודרכת. האזנה מודרכת. בשנת 1983 יצא לעולם האלבום תרילר, מייקל ג'קסון. בחרנו במייקל ג'קסון לעשות על האזנה מודרכת, כי חגג השבוע יום הולדת 60, מחר אנחנו כאן באותם שעות, 12 עד 3, אני אהיה פה איתכם, נועם תהיה פה איתכם, 3 שעות עם שיריו הגדולים של מלך הפופ, מייקל ג'קסון. אז אנחנו בהאזנה מודרכת, אמרנו שנבחן לעומק איזה קטע אחד מיוחד שלו, שגם בכל זאת מכניס לנו לעולמות של רוק, כי התוכנית הזאת היא בדרך כלל נוטה סביב העולמות האלה. אז, אם בהאזנה מודרכת אנחנו לוקחים איזה שיר ובוחנים אותו לעומק, הפעם אנחנו עושים את זה עם Beat It, מתוך תרילר. עכשיו, יש כמה אלמנטים שונים להתייחס אליהם בהקשר של Beat It. למשל, הידעתם שהחלק הזה שאתם שומעים בהתחלה, הסינתיסייזר הזה, לא נכתב על ידי לא מייקל ג'קסון ולא על ידי קווינסי ג'ונס שהפיק את האלבום הזה, אלא פשוט מדובר בדיסק של סמפלים של הסינתיסייזר שמשתמשים בו כאן. למשל, דיסק הזה שהגיע איתו של איזה מין צלילים הקלידים האלה יכולים להפיק. הנה לקט מהדיסק הזה. זה אקורדיון. אוקיי, הסינתי יודע לעשות אקורדיון, נחמד. וגם איזה מין פסנתר חשמלי כזה, אוקיי, סבבה. וגם איזה מין צלילים כאלה. וגם... פשוט חתכו את הקטע הזה ומשם ממשיכים. זה הדגמה של מה הצליל הזה שמסוגל לעשות. הנה, למשל, אחר כך מגיע משהו אחר. פשוט דיסק של הדגמות כזה. אז זה כבר למדנו משהו חדש על האינטרו של השיר. עכשיו, מייקל ג'קסון, אם ראיתם את This Is It, אם קצת יצא לכם להכיר את הדמות, הוא איש מאוד מאוד היה, איש מאוד טוטלי. הוא היה מעורב ביצירה בכל פרט, בכל פרט. היה יודע את כל התפקידים, כותב את כל התפקידים בעצמו, אחרי גם לכוריאוגרפיה, אחרי גם לביזנס. בואו תשמעו אותו, מדגים את הווקלס שרק תומכים בשיר ובנגינה, בפזמון של השיר Beat It. עכשיו, קודם כל, משהו קצת מצחיק, תראה איך הוא נשמע כמו גלי עטרי. Okay, this is the harmonies, and the vocal harmonies on the choruses of Beat It. I'll do the verses, then I'll do the choruses. One, two, three, four. עכשיו, אם חשבתם שזה מורכב בבית, חכו שנגיע לפזמון, תראו מה הולך להתפוצץ לנו שם. מדהים, כל הדבר הזה תחשבו יושב לו בתוך הראש לפני שהוא בכלל מגיע לאולפן, ואז פשוט רק עבודה של לחלץ את זה החוצה ולהושיב את זה. עוד רכיב יפה שיש בשיר הזה ששווה לתת עליו את הדעת, הוא הסולו בסוף, מהסולואים הגדולים שמשויכים לשירים של מייקל ג'קסון. מי שמנגן שם גיטרה הוא אדי ון היילן, הוא ולא אחר, שניגן באלבום הזה וניגן בשיר הזה בלי קרדיט קודם כל, רק אחר כך היו צריכים להבין במי מדובר. יותר מזה, גם בלי תשלום. הוא לא מעולם קיבל דולר, לא ראה דולר מהסולו המדהים הזה שהוא מקליט כאן בסוף של Beat It. עכשיו, גם עיתונאי מוזיקה אומרים על השיר הזה בדיעבד, שהחיבור הזה עם אדי ון הלן והסאונד שהוא יצר, שמין היה איזה עוגן שסבב בתרילר, ההישענות על איזה רוק כבד ועדיין מגע של פופ, זו הייתה הנקודה שבה מייקל ג'קסון הבין שהשילוב הזה משהו שיכול וצריך לחזור על עצמו גם בהמשך הקריירה שלו. מכאן שיתוף הפעולה עם סלש בהמשך, או עם סנטנה. ויותר מזה, עיתונאים אומרים שהחיבור הזה בין הפאנק והפופ לבין המטל והרוק הכבד הוא זה שאפשר לנו מראש אפילו צלילים למשל כמו Walk This Way של רן די-אם-סי ואירוסמית. אז הנה, שלוש סיבות
למה השיר הזה חלוצי יותר משחשבנו. מחר אנחנו נעבור לאורכה ולרוחבה של הקריירה המרשימה של הגאון הזה. Beat it, מייקל ג'קסון. מה נחקור שבוע הבא בהזנה מודרכת? אתם מאוד מוזמנים להציע רעיונות, לכתוב לנו או בטלפון או בוואטסאפ או בפייסבוק שלנו. אנחנו קוראים הכל.